אנא מלך מלכי המלכים, אנא מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא אנא מלך, אנא מלך, אנא מלך, אנא מלך מלכי המלכים, אנא מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא אנא מלך. זהו נגמר? אמרת 5 דקות, אני מצלמת 1:50. עבדת עליי, 10 שקל. איזה קל זה עושה? תגיד תודה, אתה קם בבוקר ויש עבודה, תגיד תודה, ודע שהחיים הם מתנה, אז תחייך, הכל זה לטובה, ואל תדאג תפתח רק איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב, כמה טוב, כמה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב, כמה טוב, כמה טוב השם. תתאר לי את הלב, אני לא מכיר אופך,
אותי לברבר, אני עוד ושורר, רק רוצה שתתאר. אני רוצה להיות נורמלי כמו פעם, וזה לא קל לי, ברוטלי. אני נלחם כי סמי סתם אבו עלי, ולא בא לי להיות מכור, אני חושב שמותר לי. אני לא רוצה להיות נשוי למלבנים דיגיטליים, הצדיק הצמח צדק סיפר פעם לחסידים, עוד סבא שלו בלטן, יש לו שבר אף פעם דברים, אפילו קופסה של טבק, אז סבא לב החיים, רק אל תשבור אותי ותפנק אותי, ותמיד תמלא אותי, לדעת שאתה אוהב אותי, ושיהיה לי רק טוב, יהיה לי רק טוב, שומר את התפילות שלי, נשמע לזה כואב לי, ויהיה רק עוד יותר טוב, רק יותר, תתה